الو ولا تكشيبي اي افشار لي حيوت كاحه بحيم لان لانه حشمال ان ما ينزرميم ولا لو مفنين بزبل ليش ريح محلوت اي لديم حنين صوبليم مجي لي صحيوت اني רוצה لتبوع مي او ان بي ادوني اني كبر متبلت بזה אנחנו כבר נכין כתב תביעה ונעזור לך. מה הכתובת שלך? וואלה, לא, עדינה לקסם 4 ברמאללה. רמאללה? רמאללה, ברשות הפלסטינאי. או, אנחנו לא תובעים את הרשות, אנחנו רק במדינת ישראל. כשתגור בישראל, תדבר איתי אולי? So, sorry. ביי, יום טוב. תקשיבי, וואלה. הנה, עכשיו תיכעס, עכשיו באמת תיכעס, מועצת זכויות האדם של האום, תוקם ועדת חקירה לאירועי עזה, 29 מדינות הצביעו בעד החלטת האום, ארצות הברית ואוסטרליה התנגדו, כמו שאמרה שגרירת ארצות הברית, זה יום מביש לזכויות, למועצת זכויות האדם של האום, ולו מסיבה אחת, כמה פעמים המועצה הזאת שלך להקים ועדות למתרחש בסוריה? צריך לומר שהשבוע, באותו שבוע שבו נהרגו על הגדר, ושוב, 51 אנשי חמאס מתוך 60, אחרי שצהל באמת פעל באופן סלקטיב, וזה ברור, ולאף אחד אין תמיה, באותו שבוע נהרגו מעל 100 אנשים, כולל ילדים, באל ירמוק, בהפצצות שטיח. קשה לי עם הטיעון הזה, אני חייב להגיד לך, הטיעון הזה של למה הם לא אומרים על סוריה, הופך אותנו לכאלה שעושים בדיוק מה שעושים בסוריה. אוקיי? ולכן אני לא אוהב את הטיעון של מועצת זכויות האדם של האום לא מתעסקת במה שקורה בסוריה, כי אז אני הופך אותנו לכמה. בשום מקום בעולם, חוץ מאיתנו. מה זה בסוריה? ונצואלה מתעסקת? בדיוק. אני חייב להגיד שאני דווקא מבסוט מזה. אני חושב שאבסורד הרבה יותר קל לזקק אותו כשהוא מוחלט. אם מועצת זכויות האדם של האום הייתה פעם פוסקת לטובתנו, פעם לנגדנו, אז היה הרבה יותר קשה להתווכח. אתה יודע מי יושב במועצה? חד סודן! יושבת במועצה! זה מעצמה זכויות אדם! ככל שהאבסורד יותר גדול, ככה הטיעון שלך הרבה יותר קל ופשוט. בעיקר כיף להסתכל על הפרצופים שמטיפים לנו. אני בכלל לא מסתכלת על מי מגנים ומי לא. פשוט לראות בלגים שעשו לעצמם שרשרת פנינים משיניים של אנשי קונגו בשביל יהלומים, כן? ושוויצרים שיש להם חשבונות הבנק, אלוהים יודע כמה כספים של כמה נאצים וכולי, ופושעים, מטיפים לנו על מוסר. אז אותי זה מחמש שעשה לראות את המועצה ממי היא מורכבת. מי מטיף לי מוסר? מרשה לעצמו לדבר על מוסר שמגיע לגבול שלי, כן? זה פשוט משעשע, זה בכלל לא קשור את מי הם מגנים, והם אמורים לגנות הרבה גופים, לא רק את סוריה, גם את ונצואלה, מלא, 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 ברור, אבל המשחק פה, המשחק הוא כל כך קל, כי יושבות במועצה, מדינות, גם איראן הייתה עד לא מזמן, אפילו היה לה תקופה של נשיאות המועצה, זה מקום שתולים הומואים מהגורנים בטהרן. בוא, בוא, זאת בדיחה, אבל אם באמת הייתה, לו הייתה באמת בדיקה בינלאומית של גורמים שכולם סומכים עליהם, על מה שקורה בעזה, והיא הייתה באמת עושה את הבדיקה, ובאמת מצביעה גם על האשמה של הרשות הפלסטינית, וגם על האשמה של מצרים, וגם על ההזנחה של כל מיני, אם היה באמת חקירת בדיקה אמיתית שאומרת לעולם, תראו, המצב בעזה זה לא רק בגלל ישראל, זה יכול להיות דבר טוב. בקונסטלציה הזאת זה כמובן... בקונסטלציה ברור. אגב, מה אתה אומר? בגולדסטון לא שיתפנו פעולה, אחר כך הוא חזר בו, בוועדה לדעתי אחרי צוק איתן כן היה, לא ועדת, היה סוג של שיתוף פעולה, ישראל צריכה... אני מניח גם לדעתי לא, מה דעתך בנושא? לדעתי הם לא צריכים לשתף אתם פעולה, יותר מדי אני בזה לא מסכים איתך. אני חושב שהאזרח הפשוט במדינות המערב לא מבין את הזיקוק של האבסורד. צריך להגיד להם כל הזמן בקול, אתם חבורת אנטישמים מטונפת, אתם עושים את זה רק משנאת ישראל, זו דעתי, אין סיבה אחרת לסיפור הזה, אני מסכים איתכם לא להשוות לסוריה, אין סיבה שככה כל הזמן מעלים את ישראל כקורבן, אם לא שנאה פשוטה ומזוכחת. אבל מה שקורבן שזה רע, זה הופך את עצמו...